סתות ביקשו על הקשר, הגלים ביקשו על החוף, ואני ביקשתי את ליבך לכתוב. אז התחלתי ללכת, לך אמרתי שיצא לי לחלוף, כי אני ביקשתי את ליבך לכתוב. לא, זה לא יהיה השיר שלנו, זה רק הכיף שמתעטף, ועם הזמן זה עוד יותר סורף. אני אדליק את השמיים, הכוכבים יאירו לך בסוף, כי אני ביקשתי את ליבך לכתוב. לא, זה לא יהיה שיר שלנו, זה רק הכיף שמתעדף, ועם הזמן זה עוד יותר סורף. לא, זה לא יהיה שיר שלנו, לא תדעי שכתבתי בשבילך, איך שבכיתי בגללך. שדות ביקשו על הגשם, הגלים ביקשו על החוף, ואני ביקשתי את ליבך לכתוב. אתה יודע מה יש לי להגיד. סתם, לא, אני צוחק, אני לא יושב עליך, די, נצא מזה. אבל תגיד, איך אתה הרגשת את היום לעמוד כאן מול אבי ולשיר את השיר הזה? פעם ראשונה מאז האודישן שאני כזה לחוץ. באמת. באמת קשה לראות עליך, אבל כן, אני חייב להגיד את זה. אביב, אני זוכרת שפעם מישהי שר את השיר הזה באודישנים, ואמרת שנורא קשה לך לשמוע את השיר הזה, כי יש לך סיפור מאוד מסוים אליו. איך הרגשת היום? לכל שיר יש סיפור, אבל כן, אני חושב שאלי יש לו דבר ראשון, זה קריזמה מטורפת. דבר שני, גם קול נורא נורא יפה. ויש לו כלילות, הוא לא מתאמץ, לא מתחנף לקהל, זה מקסים בעיניי. ואני שוב חוזר לזה, גם איתו וגם עם ריטה, הם עושים בחירות כבר לעתיד, שירים נורא קשים, שלי לאומץ לשיר אותם. והם הולכים ובוחים שירים מאוד קשים, גם מוזיקלית, וזה כיף איתם באולפן, טוב עם ריטה לעבוד, זה פשוט כיף גדול. יש לי הרגשה שאתה היום כאן נשאר פה בתוכנית, נראה לי. אבל בלי קשר, אני אמת, אני ממש אוהב אותך, ואתה מקסים, כי אתה אמת מביא סוג של שירה אחרת. אם דיברתי לפני זה על ליאור, ששרה נורא גדול, אתה שרה נורא קטן, אתה חי בהשלמה מלאה עם עצמך, וזה פשוט מקסים, אתה יודע. זה מקסים, ואני איתך לגמרי. יופי. כל כך הרבה תמימות, כל כך הרבה קסם ותמימות ותום. כאילו השירים של אביב, הוא נותן להם איזשהו קונטרס עם הלכלוך שבקול שלו, ועם זה שהוא כאילו תמיד איפשהו יש איזה אלמנט של כעס, לא משנה מה, מתחת, של כאב. ואתה הבאת את הפיור, יש לי השוואה של כאילו, כמו בסמים, שיש את הסמים הטובים. ערוץ 2. אוקיי. התכוונתי להגיד, כאילו זה היה משהו מזוקק. זה כאילו הלב מזוקק, התואר, התום. איך אתה כותב, יא זבל? ערוץ 2. תגיד, אתה ברומן עם שיר, נכון? די, אבל די, הבכתם אותם. חפרנו להם, מסכנים. איך זה? נדבר, נו. אביב, די, די. די, אנחנו לא תוכנית תאובה, אביב, די. זוגיות בריאליטי, זומי. אני רוצה לשמוע מה יש לשלומי להגיד. זה לא מחזיק הרבה, בריאליטי זוגיות. אני ומירי, תראה, זה לא כזה יציב. זוגיות בכלל זה לא מחזיק הרבה. שלומי. אני אלחם באביב עד שאני לא יודע מה יקרה, אפילו אם אני אאבד אותו בתור חבר או ידיד. שר בעברית. על זה אני מדבר. שישיר עוד? אתה שר מדהים בעברית, כפרה עליך, תמשיך בעברית. אני כל כך מרגש. אולי אתה ישראלי כזה מתוק, צבר, איזה כיף לשמוע אותך בעברית. עזוב אותך מה...
עזוב. אחרי זה אתה תצטרך לנסוע לחוץ לארץ, וההורים יתגעגעו אליך, ושאר איתנו, תעשה שירים בלדות יפות. אבל למה לאנגלית? אבל למה לאנגלית? שם בחיית שלומי. אה? אנגלית, למה לאנגלית? מה נעשה באנגלית? אני אוהב כאלה מילים בעברית ולהגיד למה לאנגלית? עבד לא יפה גם. אני מאוד בשפה העברית בגלל אבא שלי וכאלה. מה הוא יעשה עם זה? מה הוא יצליח בווייטנאם? ניסה לחול, יקים להקה, יופה בפערים כמה שנים. אני רוצה להגיד משהו. לא נכון. למה? שהוא יעזוב אותנו וייסע לחול? מה לא עושים את זה גם עכשיו? גם קורה לי משהו איתך, אביב, שאני שומע את השירים שלך, וששמעתי אותך גם שער תוכנית קודמת. יש לנו פה יחסים מסוימים, אנחנו מנטורים, אנחנו עוברים מלא דברים, ולפעמים זה גם לא קל, והקהל בבית רואה את זה, ואנחנו כל הזמן שומרים על החברות האומנותית בינינו. ותמיד קורה משהו שאני שומע השירים שלך, או שאני שמעתי אותך שער, אני חוזר לילד שבא לצמח, ואני מסתכל מהצד, ואני אומר, וואלה, כי אני מעריך את האמן הזה, ואני אוהב את השירים שהוא כותב. תודה רבה, אברהם. תודה רבה רבה. באהבה. ואלי, היום שרת באמת יפה, נראה שלא התאמצת. ראו שאתה חושש. אתה יודע איך אני רואה את זה? כתף שמאל שלך מעידה על כך. כשאתה חושש, אז הכתף שמאל טיפה נכנסת פנימה. מה, אתה אורתופד? שים לב, כן. שים לב לזה. רואים את זה בשפת גוף, אבל זה לא הפריע לך. לשיר? לא, יש לך קסם. ושרת עם כל הלב, ובאמת יש לך המון נוכחות בשירה, ונתת אחלה ביצוע. תן חיבוק. בוא, עזוב, די. דרך טלמטר שלך חיבוק. בזמן שהם מתחבקים, זה זמן טוב להזכיר שאת האהבה הזאת, וכדאי שהיא תמשיך עם כל האהבה שיש כאן, זה הזמן שלכם להצביע לאלי בוינה, שירו אותך. שידעו מי אתה, שיזכרו רגע על מי מצביעים. זה אלי חולי, כדאי לכם להצביע לו, ולהשאיר אותו כאן בתוכנית. אנחנו נתראה עוד מעט, אלי. תודה.